אפשר שגם אתה תחשוב שזה אחד וגם תעשה פעולות. רגע, אם אתה גם בהנחה. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה היא שאלה? היא אמרה, איך אפשר להתייחס לדבר שהוא אפשרי כאפשרי ולא להגיד שהוא מחויב? למה שהיא שאלה, נכון? עכשיו, או שזה אפשרי או שזה לא אפשרי. למה נכון? עכשיו, אם זה לא אפשרי, אם אין אפשרות, התודעה שלך תמיד תהיה ב... שהיא תיקח את האפשרי ותגיד שמחויב. אם זה מחויב המציאות, אם מחויב המציאות שהתודעה שלך תמיד תגיד מחויב שאני אוכל, אז אין שאלה. לא, כן, קודם כל, נכון. אז בסדר, אז הבנו את הבניין. רגע, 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 שנייה, בסדר, בסדר. אבל אז בעצם הגענו להבנה שמחויב שתהיה בתוך טוב ורע. מחויב. כי אם אתה לוקח דבר, צורה, שקיומה לא מחויב, ואצלך במנגנון שלך מחויב שתחשוב שמחויב שהיא תהיה, ומצד האמת לא מחויב שהיא תהיה, זאת אומרת שאתה תמיד תהיה במצב שיש אופציה שתדפק, ואז תמיד יהיה לך טוב ותמיד יהיה לך רע. לכן מה שאנחנו מנסים לעשות זה לבדוק, אנחנו מנסים לבדוק הכל, האם בכלל אפשרי שהתודעה של הבן אדם לא תתייחס למשהו שהוא אפשרי כאל משהו מחויב. במילים אחרות, איך אני יכולה, נגיד שמישהו מקלל אותי, אני יכולה לאהוב את זה? אני יכולה לשנוא את זה. לא מחויב שאני אשנא את זה. אבל בפועל אני שונא את זה. איך אני יכולה להגיע למצב שכשמישהו מקלל אותי, שאני אגיד, לא מחויב שהוא ישבח אותי. גם אם מקלל אותי זה טוב. איך אפשר להגיע לזה? האם אפשר להגיע לזה? כן. קודם כל בעיקרון, מה? אם עושים בתהליך שאמרת על שאלות, אז מגיעים לזה שזה אפשרי. נניח מקלל, אז בודקים. למה לא טוב לי שהוא מקלל? לא, לא, חכי, קודם כל ברמה ההגיונית. האם מחויב? תסתכלו, מי שהבין את מה שאמרנו, גם המשפט הזה אמור להיות לו תשובה. כי אנחנו קודם הסכמנו ששום דבר לא מחויב. אז אם שום דבר לא מחויב, אז זה לא מחויב. אז זה לא מחויב שהתודעה שלך תחשוב שזה מחויב. אם אמרנו, הסכמנו, שאין שום דבר שמוכרח שיהיה ככה, אלא כל דבר יכול להיות גם אחרת. זאת אומרת שכשאתה רואה את כשחותכים אותך, ואתה אומר, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, ואני אומר לך, למה אתה לא רוצה? תגיד שזה אפשרי. תגיד שאתה לא חייב, שמחלך זה דבר, לא, איך אני יכול? אין אפשרות. אבל אם אתה אומר אין אפשרות, זאת אומרת שאתה לא הסכמת למשפט הקודם, שאומר ששום דבר לא מחויב. כי אם אתה חווה את זה שזה רע, זאת אומרת שאתה יכול, ואתה לא רוצה את זה, זאת אומרת שאתה יכול לחשוב על ההפך של זה, זאת אומרת שאתה חושב שההפך של זה אפשרי. אז הוא אפשרי. עכשיו, השאלה היא זה איך אתה עובר מפה לשם. אבל בעיקרון, אין דבר כזה אין אפשרות. כי להגיד אין אפשרות, כשמישהו אומר אין אפשרות, הוא בעצם אומר, הצורה הזאת מחויבת. ושום צורה לא מחויבת. נכון? מה הבנת, אתה? אני הבנתי ששום צורה לא מחויבת. שום דבר לא מחויב. זאת אומרת, לא משנה, אני אומר, תחיה, טוב, בלירה לי, אוכל, אוכל, כן אוכל, הכל אפשרי. עכשיו, מה שאני, כרגע... לא, אני לא אענה לך. אתה עוד פעם קופץ לשאלה לי? עוד לא הגענו לשם. לא, אבל אני רוצה שתבינו שאין דבר כזה שבן אדם אומר אין אפשרות. בוא נדבר על זה. האם יכול להיות דבר שאין אפשרות שהוא יהיה? לא. יש מלא אנשים, תתרכז, יש מלא אנשים שמסתובבים עכשיו ברחוב שיש להם בעיות, הם בטוחים שאין פתרון לבעיה שלהם. אין אפשרות שאני לא אהיה בחרדה מזה. אין אפשרות. בטוחים. עכשיו השאלה היא, קודם כל, האם בכלל המחשבה שלהם נכונה או לא נכונה? לפני שאנחנו קופצים לאיך ולמה וכמה ומה יהיה... המחשבה שלהם נכונה, אבל זו מחשבה שתוקפת את האדם. זו מחשבה כאילו שתוקפת את עצמה, ואז אתה כאילו מרגיש רע. זאת אומרת, צריך לשחרר אותו מהמחשבה. כן, ברור, אבל השאלה היא, האם שהוא אומר... בן אדם עכשיו נגיד יש לו חרדה, נגיד מישהו רוצה להרוג אותו, הוא מפחד, מפחד. עכשיו, אני אומר לו, אתה לא חייב לפחד. אומר, איך אני יכול לפחד? אין מצב, אני אפחד. אבל השאלה היא, האם המחשבה הזאת, מה? אז בבעיה. אנחנו יודעים שהוא בבעיה. אם הוא ישתחרר, אם הוא יש לו פתח. אם הוא אמר שהוא... אבל איך אנחנו גורמים לו להבין שהוא יכול להשתחרר מזה? מכניסים לו עוד ידע, עוד הבנה. מכניסים לו עוד מידע, עוד הבנה, עוד אפשרויות. ואז הוא יכול כאילו לחשוב, כאילו, כמשהו למד זה שכל. הוא שכל מסוים. צריך להכניס לשכל הזה עוד מידע, עוד הבנה, עוד שכל,
נזכור את זה, זה סתם שני, ואז יהיה מחצי חצי, נגיד. אתה אומר שאם, מה הוא אומר? הוא אומר שככל שהמחשבה של הבן אדם מתפתחת, והוא לוקח דברים שהוא בטוח שהם נכונים, הוא מבין שלא בטוח שהם נכונים, אז זה משחרר אותו מבפנים להבין שאפילו שהוא בטוח שהוא חייב לפחד, גם זה רק אפשרי ולא מחויב. זאת אומרת, הוא אומר, מה הוא אומר? הוא אומר, בגלל, אם אתה תעשה מה שאנחנו עושים פה, מה אנחנו עושים פה, מה אנחנו בעצם עושים פה כל הזמן? אנחנו לוקחים את האפשריים, הופכים אותו, לא, אנחנו לוקחים דבר והופכים אותו. זאת אומרת, אם בן אדם נגיד, אנחנו בעצם פה מתפרקים אמונות, אתה לוקח דבר, מישהו אומר משהו, ואנחנו רואים לו את ההיפוך, ואת ההיפוך, ואת ההיפוך, ואת ההיפוך. מה? גם כשאתה אומר על משהו שהוא מחויב זה. לא, אמרנו, זה מחויב. אין. סדר, מחויב. אין, אבל אין. כן, סדר. מה? המחויב אין לו משמעות, זה לא אפשר. אין, לא, אין מחויב. סדר, אז אין לבטל, בסדר, זה עוד יותר. אז רגע, שנייה, מה אנחנו עושים פה בעצם המפגשים האלה? למה כן צריך לבוא למפגשים? מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים שכלים והופכים אותם. מהצד הזה, מהצד הזה, מהצד הזה. מה קורה לבן אדם? המחשבה שלו מתחילה להסתכל לכל דבר מכל ההיבטים, הוא הופך להיות יותר צעירתי, יותר חכם, ואז אם נגיד מישהו מאיים עליו להרוג אותו, והוא מפחד, ואז קופצת לו מחשבה, אתה מוכרח לפחד מזה. אז הוא עכשיו מצליח להפוך את זה בראש, רגע, לא, אני לא מוכרח לפחד מזה. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מתרגל את ההיפוך של הדברים, אתה לוקח מישהו אמר בטלוויזיה משהו, בוא תוכיח שזה לא נכון, בוא תוכיח שזה כן נכון. ככל שאתה מתחיל לשחק יותר במחשבה שלך, אז פתאום המוח שלך מתרחב, ואז שמישהו אומר לך משהו, אתה אומר, רגע, לא מחויב. אולי אני לא חייב לפחד מזה, אולי אני לא חייב לרצות את זה. אני גם תלב בדברים האלה, אתה יודע שהלכת למוות. אבל יש כאילו לפני זה... לא, אני לוקח מה חושב אנשים. לא, הרבה דברים כאילו קטנים אחרים. מחויב שאני אהיה בזוגיות, מחויב שאני אהיה קשר. אני כועס, אז דברים שאני כאילו יכול יותר להכין. דומה עכשיו, למה אני כועס? אולי אני לא צריך לקרוס. אולי אני אקבל את זה, אולי זה קורה, אולי זה... ואז זה יותר קל, ואז כאילו שזה כבר נהיה לי ברור, אז אני יכול להתקדם, לעשות את זה. זה מה שאמרנו. זה מה שאמרנו. עכשיו תסתכלו, אני רוצה שאומר שהוא מפחד שיהרגו אותו. נגיד עכשיו בן אדם בא ואומר, אני מפחד שיהרגו אותי. מפחד. ואז אני אומר לו, אולי תעשה עם זה משהו. הוא אומר, לא, מחויב שאני מפחד שיהרגו אותי. עכשיו אני רוצה להראות לכם שבן אדם שמפחד שיהרגו אותו, בתוכו הוא יודע שלא מחויב שהוא יפחד שיהרגו אותו. עכשיו עומד בן אדם, הוא אומר, אני מפחד שיהרגו אותי. אני אומר לו, תגיד לי. הוא מפחד שיהרגו אותו, בתוך תוכו הוא לא מאמין שזה יצרה. עוד פעם, עוד פעם, לא, לא, רגע, תעצור. הוא מודע לזה שהוא בוחר. רגע, תעצרו אותה. הוא מודע לזה שהוא בוחר. רגע, תעצרו, תעצרו. אני אסביר אותו. עכשיו, מישהו אומר, מישהו בא, פוגש אותי, אומר, תקשיב, אני מפחד שיהרגו אותי. אתה אומר לו, אוקיי, תעשה ככה וככה. אמר לו, תעשה ככה וככה. הוא אומר לי, לא, אני חושב שאני חייב לפחד מזה שיהרגו אותי. הוא לא מצליח לתפוס בראש שלו, הוא טוען שהוא לא מצליח לתפוס בראש שלו, שהוא לא מפחד שיהרגו אותי. שהוא יכול לא לפחד מכך שאיזה רוצח שרודף... הרוצח עכשיו, הרצח אנשים, רודף אחריך. אתה מפחד שלא יהרגו אותך. עכשיו, שלא ירצחו אותך. עכשיו, הבן אדם אומר, אתה יכול לפחד או שאתה יכול להגיד גם, אני לא רוצה שיהרגו אותי. לא, בוא נגיד אפילו לא רוצה, אני אומר לא, בוא נגיד שהוא מפחד מזה, לא רוצה, לא רוצה, לא, אבל בוא נגיד שהוא מפחד מזה, הוא אומר, אני לא מסוגל לשאת את המחשבה שאולי יהרגו אותי. תקשיב, בא עכשיו טרוריסט, לוקח בני ערובה, מתחיל להוציא אותם להורג, בסדר? ואז ברשימה אתה מופיע הבא, בסדר? עכשיו ראית כבר הוציא אותם, עכשיו אתה הבא. ואתה מפחד מזה, נכון? לא רוצה, כן. לא, זה שאתה לא רוצה זה בסדר, השאלה היא... לא, אני רוצה להסביר את זה. החרדה עצמה. אני רוצה להסביר את זה. זה שאתה לא רוצה שיהרגו אותך זה בסדר. עכשיו השאלה היא, האם אתה מסוגל להגיד אני לא רוצה וזהו, או שאתה עכשיו לא מסוגל לשאת את המחשבה הזאת? אתה כאילו אין, אתה כאילו מעכשיו מתחיל למות. אתה מעכשיו כאילו אין, לא. אין, אולי אני כאילו... יש משפט שאומר, הפחד מהמוות קשה מהמוות עצמו. ברור, אני הייתי שנה שזה תודה רבה, כשיצאתי מזה, גוף, אז אני מסתכל. תפילו, תשתחרר לי. עד הסבב הבא. לא, זה קרה כדי מה, אבל אני לא יודעת להסתכל לזה. מה שאני בא להגיד עוד פעם, בן אדם עכשיו יודע שהולכים להרוג אותו. מישהו שכבר רצח הולך להרוג אותו. עכשיו הוא לא מסוגל לשאת את המחשבה שאולי ירצחו אותו. הוא לא מסוגל את המחשבה הזאת, את הצורה, שורה בראש שרוצרים אותו, לא מסוגל, לא מסוגל לחשוב על זה, לא יכול. עכשיו, אז מה זה אומר? שהוא מפחד. שיהרגו אותו, וזה משתק אותו. הוא לא יכול, הוא בדיכאון, הוא לא מסוגל ללכת לעבוד, הוא לא מסוגל להתרכז. למה? כי הוא מפחד, אבל הוא הולך להרוג אותי. לא יכול. זאת אומרת, יש לו צורה בראש, יש תמונה,
גם יודע איך זה יקרה. מה? הוא גם יודע איך זה יקרה. בסדר, בסדר, אבל כשהוא יש לו... כן, כן, הוא כאילו כבר... הוא כבר נרצח. נורא את רואי. יש לו בן אדם בראש תמונה. זה יעשה עניין. יש לו בן אדם בראש תמונה, שכל פעם שהוא רואה את התמונה הזאת, התמונה הזאת מאמללת אותו, והיא רודפת אותו בחלומות, במשך היום, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, אנחנו באים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, בוא תעשה ככה וככה, תקרא בספר הזה, הנה, לא יהיה לך חרדות. הוא אומר, תקשיב, אני לא מאמין לך. הוא אומר, אני בטוח שמחויב המציאות שאני תמיד יפחד מזה שיהרגו אותי. הוא אומר, לא יכול להיות שאני לא יפחד מזה שיהרגו אותי, לא יכול להיות. זה הטיעון. עכשיו, אני אראה לכם שמישהו שמפחד שלא יהרגו אותו, זה אומר שתוך כדי זה הוא חושב שיש אפשרות שהוא יכול לא לפחד מזה. עוד הפעם. שתוך כדי שהוא מפחד, יש אפשרות שהוא לא יפחד. שהוא חושב, לא, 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 לא. אני רוצה להראות לכם שבן אדם שאומר, אני מפחד שלא יהרגו אותי, תוך כדי שהוא אומר את זה, אני אגיד לכם יותר מזה. רגע, רגע, תעצור, תעצור, תעצור. לא דיבר, לא אכפת לי, בוחרים לו, זה לא הנושא. תקשיב, אני אגיד לכם יותר מזה. את שומעת? ככל שהוא יותר מפחד שיהרגו אותו, ככה זה אומר שהוא יותר משוכנע שהוא יכול לא לפחד שיהרגו אותו. אבל יש לצד השני. רגע, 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 הבנתם מה אני אומר? אני טוען טיעון. שמישהו שמפחד שיהרגו אותו, זה אומר שבתוך תוכו הוא חווה שהוא יכול לא לפחד, וככל שהוא יותר מפחד, זה סימן שהוא יותר חושב. אני אומר לך, אני צריך לברר לכם, שאם הוא ממש לא רוצה, אם הוא ממש מפחד שיהרגו אותו, זה אומר שהוא ממש בטוח שיש אפשרות שהוא לא יפחד מזה. נכון, כי אם הוא היה חושב שיש את ההפך, שיש אפשרות שלא יהרגו אותו, אז הוא לא היה כל כך מפחד. רגע, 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 רגע. הוא היה בטוח שרק... רגע, שנייה, עוד פעם, משפט, משפט, עוד פעם. אם הוא היה משוכנע שיהרגו אותו ואין אופציה אחרת, אז הוא מפחד מזה. אז הוא מפסיק לפחד. אבל הוא עדיין לא, אני אמרתי משהו אחר. אני אמרתי משהו אחר. אני לא אמרתי, תראי, הבן אדם מפחד שיהרגו אותו. אני לא אמרתי שהוא חושב... את אומרת גם כן משהו נכון. לא, אני רוצה להמשיך. רגע, את אמרת משהו נכון, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. אם בן אדם אומר, אני מפחד שיהרגו אותי, זה אומר שבתוכו הוא חושב שהוא יכול לא לפחד מזה שיהרגו אותו. אני לא אומר שלא יהרגו אותו. גם אם עכשיו אתה יודע בוודאות שיהרגו אותך, נגיד שבוודאות אתה יודעת שיהרגו אותך לדוגמה, אבל את יכולה, אם את אומרת אני מפחדת שלא יהרגו אותי, זאת אומרת שבתוכך את עכשיו חושבת שאת יכולה לא לפחד שיהרגו אותך, גם אם תדעי שיהרגו אותך. וגם אם עכשיו הולכים להוציא אותך להורג, ובן אדם אני מפחד, הולכים להוציא אותי להורג, בתוכו יש מקום שהוא מבין, שהוא לא חייב לפחד מזה שיהרגו אותו, שהוא יכול לא לפחד מזה שיהרגו אותו. גם אם יהרגו אותו. מבינה? את אומרת, את אומרת שהוא חושב שאולי לא יהרגו אותו. כן, כן.